דג אף הפיל מגיע אלינו מנהרות אפריקה. שמו נובע מהערכה הייחודית של השפה התחתונה, המשמשת כאיבר חישה רגיש במיוחד. הדג משתמש בשדה חשמלי חלש כדי לנווט במים עקורים ולאתר מזון בקרקעית הנהר. לאף הפיל מראה מסקרן, גוף פחוס וצבעים כהים. הוא נחשב לאחד הדגים החכמים ביותר, ובעל מוח גדול במיוחד. הדג הסקרן לומד לתקשר עם בעליה, ומזהה במהירות את זמני האכלה באקווריום הביתי. הוא שקט באקווריום קהילה, אך טריטוריאלי כלפי בני מינו, שלבו אותו עם דגים מלגויים כמו גורמים או סקלרים. גם להקות טטרות או רסבורות הן שותפות מצוינות שלא יפריעו לשלוותו באזור הקרקעית של המכל. הכינו עבורו אקווריום של 150 ליטר עם פילטרציה איכותית ושקיטה. השתמשו במצע חולי ורח להגנה על האף הרגיש שלו. הוסיפו מקומות מסתור כמו קדים, שורשים וצמחייה אבותה המדמה את הטבע. הוא אוכל מזון בשרי כמו תולעי דם או ארטמיה המגיעים לקרקעית. למען בריאותו וצבעיו העניקו לו מזון עני נון איכותי של החווה. רבייה בשבי מאתגרת ודורשת מיומנות גבוהה ותנאים ייחודיים במכל הגידול. רוצים להכיר את דג אף הפיל? בקרו בחוות דג הזהב ותהנו ממגוון דגים נדירים וציוד מקצועי. עקבו אחרינו ברשתות החברתיות לכל העדכונים מהחווה. אנחנו מחכים לכם עם שירות אישי ומקצועי